אנחנו מתקרבים לנקודה שבה יהיה צריך לעשות החלטה, וצהל ערוך ומאוד מוכן להחלטה הזו. אנחנו 8 חודשים תוקפים כאן, וחיזבאללה משלם מחיר מאוד מאוד גבוה, הוא העלה את העוצמות בימים האחרונים, ואנחנו ערוכים אחרי תהליך מאוד טוב של אימונים עד רמה של תרגיל מטכלי למעבר למתקפה בצפון. הגנה חזקה, מוכנות להתקפה, אנחנו מתקרבים לנקודת החלטה. לבד, לבד כאן, על כביש 90. תאמן, כל הקיבוץ שלנו עומד להישרף. מה קרה לדרך? מה קרה לדרך? חברי כיתת הכוננות מנסים לעצור את השריפה אחרי שהיא כבר עברה מכיוון משגב. רדת, אני מכיר לך, רד. סע שמאלה, שמאלה. כל הבתים התחילו להידלק. לא מבינה מה זה, באתי בזמן, אבל זה לא עוזר, החשמל פה. וואו עמית, עשה טוב, חפש צינורות, חפש צינורות ותן לי צינור, תן לי, משוך לי צינור. יש פה חשמל, זה מאוד מסוכן. איתם, שים לב אחי, יש חשמל. שים לב שאם הוא נשרף צריך לברוח מוזר, אל תעמוד מתחת לחשמל. וואו, וואו, וואו. תתרחק מזה.